שמאלה פעמונים תשע. בן בסד, בן בסד, בן בסד, בן בסד. קבלו את הטוקי הזה. מה שנקרא too much good. Yeah, too much good if forget how to sit on the slang. כך גדילה השתות החוצ'אץ'. מה המצב? רציתי להזמין אתכם להופעה שלי, אבל אין לי הופעה. איזה קטעים, איזה קטעים, איזה צחוקים. איזה יום משוגע. היום היה יום משוגע בכל ההיבטים. בכל ההיבטים של ההיבטים וגם מתחת להיבטים היה יום משוגע. איך שאתה לא מסתכל על זה, מה שנקרא. אני אתמול הלכתי שלשום, הלכתי לישון בשעה 6 בבוקר, 7 בבוקר, משהו בדרך כלל קורה. לא יודע מה משהו שמשונה. אמרתי, סחבק, נקום, נשען 5-6 שעות, נקום, באחת, שתיים. קיצור, הלכתי לישון, מה שנקרא, התעוררתי עירום, בחושך נזדק לתוכי, כמאמר מילות השיר של שלמה, חיים. למים קרים, תרגיעו. קיצור, אני, מה שנקרא, מתעורר, מסתכל בשעון, הייתי בטוח שתיים. Suddenly, אני רואה 4:30. אמרתי, אוקיי, זרמתי עם השעה, 4:30, הלכת לישון ב-6, היית עייף, סבבה. קיצור, אמרתי, טוב, נחזור לישון. לא ישנתי כל היום, עד היום ב-5 אחרי צהריים. עכשיו נרדמתי כמה שעות. בדרך כלל, אחרי שאתה קם אחרי כל השעות האלה, שאתה לא ישן, אתה מבין איזה פיתה היית. הייתי פיתה סורית, הייתי. הייתי פיתה סורית. קיצור, מה אני אומר לכם? מה אגיד? בקרוב אני אשחרר כמה שירים. אני משחרר שירים כרגע שהם קאברים, דבר שאני לא בדרך כלל עושה. כאילו אני עושה, אבל לא ברמת ההפקה. זהו, אז אני מזמין אתכם לשמוע, יש כבר שיר אחד שקוראים לו Eye in the Sky, מה שנקרא עין בשמיים, זה פרויקט של אלן או אלן או אלון פטרסון או פרסונס, אתם מוזמנים לשמוע. וזהו, ויש כמה עכשיו שהם ממש בתנור, אני מקווה שהם ייצאו היום, מחר, מחרתיים, שבוע, שבוע הבא. אז stay in touch, מה שנקרא, אל תטמנו את הראש בחול, מה שנקרא, don't put in the sand, you know, and don't exercise, ו... אצלו לכם שוב את הטוקי החמוד הזה, כפרה עליו, טוקי הזה, ציפור, זוכל לליטוף עם שתי מקלות אוזניים, בראשו הצהבהב, ועודו מתענג על ליטופים של אחרי הצהריים. הוא מאבד את אחיזתו. הוא מאבד את אחיזתו בתוקיה, מה שנקרא. ועל זה אומרים, don't forget to fly when you are a bird. Oh yeah. משפט השבוע של אתמול הוא כזה. זה לא היה מזמן, אבל עברו הרבה מים בנהר. Oh yeah, have a nice evening.